מסימני הטבה אנחנו פותחים ספר חדש, ספר במדבר. ספר הזה, 11 פרשיות, במדבר נשוא בעלותך שלח לך קורח, חוקת בלק פנחס, מטות מסעה. אלה הפרשיות. בפרשיות האלה אנחנו מדברים על עניין עם ישראל שהיו במדבר, וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש, השני בשנה השנית לצאתה מארץ מצרים לאמור, שאו את ראש כל העדת בני ישראל למשפחותם, לבית אבותם, במספר שמות כל זכר לגולגולותם. בין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא בישראל תפקדו אותם לצבאותם עתה ואהרון. עכשיו, כל מה שהיה להם במדבר, היה להם אוכל. לא היו צריכים לדאוג לאוכל, נכון? אמרנו 1,000 פעם, שירד להם מן. והזוהר כותב בשלח סמך בית שכל טעם שהיו רוצים היו טועמים במן. עכשיו, לא רק זה, גם הבאר שהיה להם בערה של מרים, שהייתה הולכת איתם מזכות מרים הצדקת, כמו שאומרת הגמרא במסכת תענית בדף ת עמוד א'. הגמרא מביאה שמה, בזכות מה זכו לבאר? בזכות מרים הצדיקה, ששרו, עלי באר, עלי באר, עני לה באר, שרו, אחרים, שרים כחפרו, נדיבי העם. מי אלה השרים? אלה החגת. היא הייתה אחוזה מרים במלכות, זכתה לבאר, העלו לה, באר זה סוד המלכות, העלו את הבאר ושתו מים בזכותה. וכמה פעמים כבר אמרתי שמרן החידה עליו השלום כותב, שהיא, הבאר הזאת, כל מים שהיו רוצים לטעום, כל טעם של משקה, היו טועמים בה. כמו המן, אותו דבר הבאר. המים היו רוצים לשתות XO, Blue Label, אני יודע מה, משקם, קוקה קולה, ארסי, פפסי, שוופסי, הכל היה בתוך המים האלה. מרן החידה שואל, איפה היו תובלות נשות המדבר לנידתן? איפה היו תובלות? אז יש שתי תירוצים. תירוץ אחד, זה היה פסקה נידתן, לא היה להם נידה. כל אותם 40 שנה לא היה להם נידה במדבר, נס גדול נעשה איתן. תירוץ שני בבערה של מרים. ואני תמתי על התירוץ הזה. איך בערה של מרים? איפה שהם שותים הם שם טובלות? זוהמה שלהם טובלות שם ואחרי זה אנשים שותים? אלא מאי, הבער הזאת תהיה, איך הייתה עובדת? הרי יש לך עכשיו, נגיד עזבו, בוא נגיד עכשיו ירושלים. כל התושבים של ירושלים צריכים לשתות מהבער הזאת. איפה? כל היום יש שם תורות. מה זה מתקנים של הסופרלנד? מה זה התורות האלה? אז מה היו עושים? כשהיו חונים באיזה מקום, היה להם 42 מסעות, בראש פרשת מסעה. 42 מסעות, היו חונים באיזה מקום, הבאר הייתה הולכת איתם, והייתה מתיישבת הבאר. כל נשיא היה לוקח את המטה שלו, מהבאר מושך מסילה, תוקע באדמה, מושך מסילה עד לשבט שלו, עושה סיבוב אצלו בשבט, והמים היו הולכים וזורמים בכל האפיק. ולכן לא היה חסר לאף אחד מים. למה? לא היה תורות. למה? היה מלא אפיק של מים, כל אחד מהשבט שלו היה מלא מקורות של מים. אז עכשיו שבנשות המדבר היו צריכות לטבול, היו עושים להם, היו עושים אוהל ארעי, שלא יראו, זה היה המקווה הארעי, מושכים לשם עוד עניין מהבאר, עוד איזה תעלה כזאת מהבאר, ואז היו טובלות שם. וזה מה שנקרא טובלות מהבאר, לא שטובלות איפה ששותים. טובלות היה להם מקום שהיה מיוחד שם, טובלות כל שבט היה לו את המקום שלו. אז זה תראה שאת הבאר קיבלו בזכות מרים הנביאה, ואהרון הכהן קיבלו בזכותו עננים. ככה מביאה הגמרא בתענית ת' עמוד א', וגם בראש השנה ג' עמוד א' לעניין העננים. וישמע כנעני יושב הגילד וכו', את ישראל באה דרך האתרים וכו'. אז הגמרא לומדת איך ראה אותו ויער, ויער הכנעני, איך ראה את עם ישראל? הרי עם ישראל היו מכוסים עם עננים. אלא כיוון שמת אהרון באור האר, מיד הסתלקו העננים וניתנה רשות לסטרא אחרא, שזה הכנעני, להיכנס בהם. אני מעודי לא הבנתי בכלל למה יש דבר כזה שאתה רואה שלא עושים, חג. לבערה של מרים אין חג, וגם למן של משה רבנו אין חג. אבל לעננים של אהרון יש חג. איזה חג?
אז יש חג הסוכות לעננים של אהרון. בסוכות הושבתי את בני ישראל, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות למען, תדעו, וכו'. אז אם זה ככה, קודם כל הזוהר פרשת אמור צדיק זין שואל למה כתוב פעמיים. בסוכות הושבתי את בני ישראל, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. טוב, אמרת שישבו בסוכות, לא מה עוד פעם כל האזרח, אומר רמז לאושפיזין. קודם כל אתה תזמין את האושפיז לשבת, ואז כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. קודם כל בסוכות הושבתי. אתה תושיב את האושפיזין, תזמין אותם. ואז זוהר כותב שם מפורש, ואם לא מזמינים אותם, לא שורים שם. הם לא באים. כמו שכותב הזוהר גם כן לעניין כיסא אליהו, הזכרתי לכם את זה הרבה פעמים. צדיק ג' זוהר, זוהר לך לך בדף צדיק ג', זוהר הקנמת הזוהר בדף י' ג', שהזוהר אומר שבפה צריך להזמין את אליהו לברית, והיא לה קר הלל, לה שר איתמן. לא מגיע אליהו הנביא לברית מילה. אותו דבר זוהר תרומה קופסה מחטט, וזה הכי רחוק ואנשים לא עושים את זה. שהזוהר כותב שמה שאם החתן בעצמו, חתן דנן, הוא לא מזמין את השכינה לשרות על החופה, השכינה לא יורדת לחופה. אז מה? אבל כל העשרה בישראל שכינה שריה? כן, אבל מדרגה קטנה בשכינה. למה אני שאלתי, אם יום שנחרב בית המקדש שכינה לא זזה מהכותל המערבי, אז אפשר לעשות מניין בשש? לא צריך עשרה גדולים? אפשר שישה? אפשר חמישה? אפשר גם אחד יגיד קדיש? כי הרי שכינה. למה צריך שיהיה עשרה? כדי שהשכינה תבוא. כל בעשרה שכינה שריה. אז זה בית כנסת סתם, אבל כותל המערבי, שכינה לא זזה מיום שנחרב. אז אם זה ככה, לא צריך עשרה, אלא מה? יש מדרגות. אני שואל אתכם, איש ואישה זכו, מסכת, סוטה י' זין, איש ואישה זכו, שכינה שורה ביניהם. אז בואו נעשה מניין אצלהם בבית, שכינה שורה ביניהם. אלא מה? צריך לומר שיש מדרגות בשכינה. יש אדם, ערך הגמרא אומרת, אפילו מניין שאפילו אחד שישב ועסק בתורה ששכינה כנגדו, הוא אז אם שכינה כנגדו הוא יכול להגיד קדיש? הוא יכול להגיד סליחות? מה הפשט בזה? אלא מאי, יש מדרגות בשכינה. יש אחד שכינה כנגדו, יש שתיים איש ואישה זכרו, כבר יותר מעלה, זה כבר שתיים. אלוהים ניצב בעדת אל, זה כבר שלושה דיינים. שכינה נמצאת כנגדם. יש כל מיני מדרגות שכינה, אבל כדי להגיד דבר שבקדושה, צריך שכינה של עשרה איש. לא מספיק ללכת לכותל המערבי לעשות, להגיד, הנה יש בכותל שכינה, בוא נשאר פה, חמישה אנשים נעשה מניין, כי שכינה כבר איתנו. זה לא עובד. אז גם כאן, יש כל מיני מדרגות. אם זה ככה, אז עכשיו צריך לומר שכשהם היו במדבר, אז מרים הנביאה באה בזכותה הבאר. למה לא עושים חגיגה על זה שבאה הבאר? על מה באה החגיגה? אז קודם כל רק נחדד את מה שהזכרתי. כשאתה בסוכות צריך להזמין את האושפיזין. כשאתה בברית מילה צריך להזמין את אליהו. וכשאתה חתן, אתה חייב להזמין את השכינה לשרות. איי, אבל שכינה בקולב הכי שורה, זה עשרה, מדרגה קטנה של השכינה. אבל אתה רוצה ששכינה, אני זכרתי את זה ברוך השם לפני שהתחתנתי, ולפני שצעדתי לחופה, הזמנתי את השכינה, ואמרתי לשם ייחוד קודשא בריחו, הרי אני מזמין אותך שכינת עוזנו, שתבואי תשרי על החופה, וכולם הרגישו משהו בחופה היה. כולם הרגישו קדושה. אתה הזמנת את השכנה? מה נעשה איתך? תיקון, עוד מעט תיקון השבועות אתה. אז כשאתה מגיע לשם, אתה צריך... כן, שם היי. כן. לא הבנתי שם היי, מה השאלה? כן, נשים היו מולידות הרבה במדבר, מה היה להם לעשות? רק להביא ילדים. נו. אם היה בית יולדות במדבר? בטח היה, אתה חושב שהם היו כמו היום, חלשות? יש היום אישה יולדת, היא תופסת טרמפ על זה חודשיים. זה לא, הם היו אוכלות תמן, היה מרפא אותם המן. כמו שהגמרא אומרת פסחים דף ג', גמרא אומרת שלחם הפנים, הזוהר מסביר שהכהנים הם הכי קדושים בעם. כמו שמובא באוריות י' ג', כהן קודם ללוי, לוי לממזר, ממזר לגרגר, לנתין, נתין לעבד משוחרר. הם מתי בשעה שכולם שווים זה לזה וכו'. אז מי הכי גבוה? כהן. כיוון שכהן הוא הכי קדוש, יש לו יצר הרע הכי גדול. כמו שאומרת הגמרא סוכן נ"ב עמוד ב', כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. אז כהנים יש להם יצר הרע כזה גדול. מה יעשו? אומרת הגמרא שהיו נותנים להם לאכול מלחם הפנים. זה גמרא פסחים דף ג'. מסביר הזוהר שלחם הפנים היה בו כוח סגולי שמי שאוכל את זה ממזער לו את היצר הרע.
ולכן דווקא הכהנים שהם כאלה קדושים ויצר הרע שלהם כזה גדול, בגלל שכל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, נתנו להם לאכול מלחם הפנים כדי למזער להם את היצר הרע. אז אור כותב שבעזרה היה אפיק של מים, האפיק של מים היה בתוך העזרה של בית המקדש. למה בית המקדש זה לא היה שטוח, זה היה משהו כזה, אתם רואים? אתם רואים את הסטנדר הזה ככה? ככה היה בית המקדש. כזה, ככה בנו אותו. לא בזווית כזאת חדה, אולי משהו קצת כזה. עכשיו, זה, היה פה ירידה. אז מה היו עושים? עשו פה אפיק של מים, ממש תעלה של מים, כשכל העזרה הייתה מתמלאת בדם מהשחיטות, היו סותמים כאן את המים שלא ייצאו, וכל העזרה הייתה מתמלאת במים. ואז כל המים האלה היו סוחפים איתם את הדם, היו פותחים את הפקק, כל המים עם הדם היו יוצאים מהעזרה. זה היה שטיפה אוטומטית ששלמה המלך ככה הוא תכנן את העזרה בהטייה כדי לשטוף את העזרה. אומר הזוהר שמי שהיה שותה מהמים האלה כשהיה מגיע להר הבית, ורק גברים, אישה לא צריכה לבוא להר הבית. יש עזרת נשים למעלה, תיקון גדול תקנו שם, סוכנון ב', אבל סוף סוף לכתחילה היה עזרה של הנשים, סוכנון א', והיה שם עזרה של הנשים, אבל לכתחילה מי היה עולה לרגל? כל זכורך, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון בחג השבועות השקות והמצות, ולא יראה את פני השם אלוקיך הריקה משכים נתנת לו כי ברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. היו מגיעים שם אז גברים, ולמה גברים? כי האר רמז לאישה, והגבר הוא עולה על אר הבית, אז זה הסוד, האיש זכר כל זכורך יראה את פני האדון, עולה למעלה על האר, על אר הבית, שותה מהמים האלה שהיו באפיק, פתאום מחכים. זה היה כמו בעירה של מרים, מה שרבנו ארי נתן למרחו, זה היה דוגמית למה שהיה שם. היו שותים, אומר הזוהר, היו מבינים את כל הסודות של בית המקדש, את המבנה, למה הוא בנוי ככה, את העזרות, את הלשכות, את היעים, את המחתות, את הכלים, את הקרובים, את הקודש, את הקודשים, את כל העניינים היה מבין את הכל, איך זה משתקף למעלה ברקיע. למה זה לא באופן אקראי? מי שחושב שבניין בית המקדש, המבנה שלו הוא באופן אקראי, הוא כסיל. כל המבנה למטה רומז לאורות עליונים למעלה, וכיוון שהיה חסר משהו קטן למטה, האור לא היה יורד עליו. צריך לבנות אותו בדיוק למטה, ואז האור למעלה יורד עליו. זה סוד הקמת המשכן. אף אחד לא הצליח להקים את המשכן עד שבא משה רבנו והקים אותו. שלמה המלך הוא בסוד היסוד. גם שלמה המלך הוא מקים את המשכן, כי הקמת המשכן זה רמז ליסוד, לברית, שהוא מקים את המשכן. אז זה הקמת המשכן. אז גם היסוד, שלמה המלך הקים את המשכן בית עולמים, מיד שכן עליו כל האור כאן למטה. מלמעלה ירד ושכן עליו למטה. אז אתה רואה, גם אדם צריך להיות ככה. אם הוא רוצה שירד עליו אורות, חייב להיות מתוקן בכל מעשיו, אז ירד עליו אורות משובחים מלמעלה בשמיים ממעל. נמצא לפי זה, אה? את המים עוד מעט, יבוא משיח צדקנו, יגלה לנו את בעירה של מרים. כל אחד יקבל כוס, לא לדחוף. משה, אה? בלי לדחוף. תמכור את זה, אה? תמכור לנו בקיוסק שלך את המים. טוב מאוד. מה הכהנים היום עושים? לומדים תורה. דף למד אומרת הגמרא, בראתי לכם יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. וגם הכהנים היום זה לא בטוח בכלל, הם רק בחזקת כהנים. וכמו המעשה שהיה עם רב אי גאון לפני 1300 שנה, שהוא הסתובב, רצה לעשות, איך אומר המדרש, אף על פי שבטל שנחרב המקדש, ישראל לא ביטלו עלייתם לרגל. ולכן היו נוהגים להגיע להר הבית בשלוש רגלים ולהקיף את החומות. כך היה המנהג. מעשה, כך כותב ספר חסידי, מעשה שפעם אחת רב אי גאון עלה והקיף את הר הבית עם 300 כהנים. והזדמן לשם אליהו הנביא. שאל אותו, תגיד לי אליהו, ככה הוא רוצה לדעת, הוא מסוקרן. תגיד לי, כמה מתוך ה-300 שמאחוריי כהנים אמיתיים? אמר לו, אפילו לא אחד. היום, מה נעשה? אנחנו מחזקים אותם בחזקת. ולכן מעלים אותו ראשון לספר תורה, אוסרים עליו להתאמה למתים, נכון? אסור לכהן להתאמה, לנפש לא התאמה בעמיו, כי אם לשארו הקרוב אליו ולאחותו וכו', וגם אוסרים לו וצריך להתקדש וקידשתו בכל דבר שבקדושה, אז מחזיקים אותו רק בחזקת. אבל כהן אמיתי, לך תדע. מאיפה יודעים? יש אומרים משפחת רפופורט, אומרים יש להם, היא בגילת יוחסין, מבין לבין לבין עד כהנים של בית שני. בסדר, יכול להיות שכן. היום כל הכהנים שיש לנו זה בחזקת כהנים, ולא כהנים ודאי, אבל עדיין, הגאון מוילנה כל כך פחד מזה, הוא היה בחור שהוא הלך ופתע את עצמו מכמה כהנים.
למה? פדיון עושה הכהן פדיון, כל פטר רחם. מה יעשה? אמר, אולי זה לא כהן אמיתי, אני אלך לבדל את עצמי אצל כהן אחר. הוא אמר, אולי זה לא אמיתי, הלך בדל את עצמו אצל כמה כהנים. להלכה, לא חייב אדם לעשות ככה. מספיק לו כהן אחד, אנחנו אומרים שמפה יצא חזקה, זהו נגמר. הוא חזקה, מספיקה עלינו החזקה שהוא כהן אמיתי. לעתיד לבוא, כותב רבנו הארי, כל הכהנים יהיו לוויים וכל הלוויים יהיו כהנים. אז היום אין הרבה לוויים, יש הרבה כהנים. אבל לעתיד לבוא, כל הכהנים האלה יהיו לוויים. אז תתחילו לשתות גוגל מוגל, השיר. זה יהיה השיר שהלוויים היו אומרים על הדוכן, כל אלה הכהנים יהיו זמרים בבית המקדש. לעומת זאת, כל הלוויים, הם יעבדו בעבודת הקורבנות. בהנחה שהם כהנים ובהנחה שאלו לוויים. אני מכיר איזה מישהו, עשה שינוי של המשפחה שלו. היה המשפחה שלו ניאזוב, והלך שינה את זה ללוי. איך מניאזוב נהיה את הלוי? אתה קודם כל, אתה בוחרי, אתה מתכחש לבחורתך? אתה בוחרי. בגימטריה. בגימטריה? תעשה עוד הפעם, תראה. אז זה גימטריה, גרעיני אבטיח. זה נכון, משה. איך יצא לו מיני עזוב ללוי? זה אחד. ושתיים, מי יתיר לך לשנות השם משפחה שלך ללוי? הרי אתה לא לוי, ויתאו איתך במשך הזמן, יתאו, וזה יכול ליצור בעיות גדולות בהלכה. לא מבין מי יתיר דבר כזה. או יש כאלה משנה את השם משפחה שלו לכהן. למה? הוא אומר לי, אני לא אקבלו את הילדים שלי לבית ספר אשכנזים, שם משפחה ספרדי. הבנת? הייתי פעם נתתי בדרשה בנוף איילון, אחד שינה את השם משפחה שלו מעדס למשפחת הדס. הדס וערבה ולולב. איי איי איי. מה אתה? עדס, גדולי העולם יצאו מקרבה שלך להבטל, מתבייש בשורשים שלך? לא, איך אני אכניס אותם? הם יודעים. עכשיו, הם נראים אשכנזים, רק מה לעשות? שהעדס תוקע. אז תוקע, משנים את זה להדס, הדס וערבה. זה היום ונורא הדבר הזה. מה, אנחנו צריכים להתבייש שאנחנו ספרדים? זה צריך אדם שישמח, שהוא נצר לגדולים. אין אחד פה שלא יושב שהסבא שלו, הסבא רבא שלו לא היה איזה משהו גדול. באלג'יר, בתוניס, במרוקו. גדולי עולם יצאו מקרבם. אנחנו צריכים להתבייש בזה? זה אסור לעשות ככה. בכל מקרה, לשנות שם משפחה לכהן או לוי, זה בוודאי אבון פלילי. איך אתה משנה? אם הרוב הימים זה ישתקח שאתה לא לוי, גם יעלו את הילדים שלך, הנכדים שלך, יעלו אותם, יש בעיה בזה עם פדיון, יש בעיה, יש הרבה בעיות עם לוויים וכהנים. מי יתיר לו לשנות את זה ללוי מני יעזוב? אתה לא רוצה ניעזוב, תעשה משהו אחר, חתוקה. אומר, מה, אז אמרתי לו, תעשה חתוקה. הוא אומר לי, עזבתי את האריה, פגעתי בדוב. לא רוצה חתוקה, אני רוצה משהו אחר. מורה טוב? זה גם, מה עשה בזה? מה הועילו חכמים בתקדתם? הוא רוצה להשתכנז. בכל מקרה, זה העניין. אז יצא מכאן שמלא, נו, בירכתי? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מלא, יש בערה של מרים, לעתיד לבוא כולם ישתו ממנה, כמו שהיה בבית המקדש. בבית המקדש, בעזרה היה אפיק של מים. מי ששותה, היה מבין את כל הסודות של בית המקדש. מי שהיה אוכל מלחם מפנים, היצר הרע שלו היה מתמזער. מי שהיה שומע נגינה של הלוויים בבית המקדש, מחליפים לו את הנשמה. למה הלוויים בהתחלה היו שרים שירים של עצב. מקם בחיון, מקם ביית, איזה מקם של הבחיון? חג'אז? חג'אז. והוא היה בוכה על הדמעות שלו, על האבונות שלו, איך חטאתי, איך עשיתי את בורי, איך בגד בוגדים לבשתי, איך עשיתי שלא כדעת. ואחר כך, אחרי שהיו מקריבים את הקורבן ועושים לו ארבע מיטות בדין, מה שהיה צריך לעשות לנפש החוטא, אז היו שרים הלוויים מוזיקה שמחה, והיה יורד עליו נשמה חדשה. והוא היה יוצא מבית המקדש מפתח אחר, נכנס מפתח אחר, יוצא מפתח אחר, לאמור, אני לא אותו אחד שנכנסתי. נמצא שבית המקדש זה מכונת כביסה לנשמה. מהמוזיקה אתה מקבל נשמה חדשה, מהלחם אתה מוריד את היצר הרע שלך, מהמים אתה משכיל כמו מבערה של מרים. איזה גדולה זה היה שבית המקדש קיים. כל המפרשים כתבו שעם ישראל חייבים לדעת שכל זמן שאין להם בית מקדש, זה כמו גוף בלי נשמה. מה ההבדל בין גוף עם נשמה לבלי נשמה? מה ההבדל? זה שמיים וארץ, זה פגר מת וזה חי. ככה עם ישראל עם מקדש ובלי מקדש. לכן כמה אדם צריך לבכות על חורבן בית המקדש, שעוד מעט נגמר התיקון לאה, מתחילים עוד הפעם תיקון רחל.
אחרי שיעבור השבועות, יש לנו 7 ימים של תשלומים, ימי התשלומים עדיין אומרים תיקון לאה, ואחר כך חוזרים להגיד גם תיקון רחל, על הרצפה, לשבת בדמי, בבכי, ספר היראים כותב, הוא אומר שמה, שקו הישר, מחילה, סימן צדיגים אל עוד וב, הוא כותב שמה, שמי שיבקע על חורבן בית המקדש עם דמעות, בידוע שיהיה גדול בתורה. אז איזה מעלה גדולה הזאת? נכון, שלכתחילה יעשה דברים לשם פועלם, נדרים סמך ב', תעשה דברים לשם פועלם. אבל מתוך שלא לשמה בא לשמה, כמו שאומרים התוספות, י' ז' ברכות, דפנון מסכת פסחים. ולכן יעשה שמתוך שלא לשמה, יבכה על החורבן של המקדש, יראה מה יש להם, מה איבדנו בעוונותינו. ולפי זה, עכשיו תבין, למה עושים שמחה על זה שקיבלנו את את העננים? עושים שמחה, איזה שמחה? חג הסוכות, יש לנו עננים, קיבלנו, היו 7 ענני הכבוד. יש אומרים, לא ישבו בסוכות כמו שאנחנו בונים עם מסמרים וקרשים. השבעה עננים, הם היו הסוכות, הרי זה היה כמו קופסה. 4 צדדים מלמטה היו דורכים על ענן, ומלמעלה, והיה שמה קונדישנר, היה אוויר צח, היה אוויר שמה, 24/7 על חשבון הברון, חשמל על חשבון בעל הבית, עשה להם ככה שיהיה טמפרטורה נוחה. וכל אחד, יש אנשים, הוא אוהב קר, הוא אוהב חם, הוא אוהב יותר קר, כל אחד הרגיש בענן מה שהיה צריך להרגיש. כמו אם הטעם של הבאר היה משתנה למה שרצה, הטעם של המן היה משתנה למה שרצה, הטמפרטורה שקיבל מהעננים זה בדיוק מה שרצה. כולם היה להם כיף. מי לא היה להם כיף? אם מחשימם הערב רב, שהיו מחוץ לענן, לא נכנסו בפנים, הם התייסרו מהחום, מהשמש, לא יכלו בחום של של המדבר סיני. היה הנחש שרף והקרב, היה באים מוקצים אותם, הם לא היו נכנסים לתוך הענן. וזה היה סגולה לדעת מי הוא ערב רב ומי ישראל. מי שיכול להיכנס בתוך הענן זה היה ישראל. מי שבא להיכנס בתוך הענן ופתאום פוף, קיבל מכה, פתאום נהפך לו לקיר, זה היה ערב רב. היום יש הרבה ערב רב מאיתנו שמשמור בתוכנו. כמו שכותב הזוהר, זוהר פנחס רש למד בית. יותר משאומות העולם מעכבים את ישראל לשוב במקומם, הערב רב הרשעים מעכבים את ישראל לשוב במקומם. הולכים, אז שהעבירו את השגרירות, הם באים, עושים לך הפגנות, יהודים! עושים לך הפגנות, אלה יהודים אלה? זה ערב רב. מה, אתה לא מתבייש לעשות הפגנות? אומרים לך, למה אתה עורק את הערבים? אז מה אתה רוצה, יא חביבי? שהערבים יבואו, ייכנסו לתוך היישובים וירצחו ילדים? מה, מדינה צריכה להגן על הגבולות שלה? איזה דבר זה? באים אליך, למה אתם שולחים טילים עליהם? איזה יפה נפש אתה, איי איי איי. הרי שיבוא משיח, שיבוא, יהיה פה מלחמה, בראש ובראשונה הם נשחטים ראשונה. למה ככה? אתם הייתם עם האויב, כמו שהזוהר כותב זוהר שמו דף זין, שיבוא משיח צדקנו, יהיו הערב רב, יתהפכו עם, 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 עם אומות העולם נגד המשיח. הנה אתה רואה, זה זוהר ניבא את זה, זה אלה, היפה נפש למיניהם. אז עכשיו, יש מחלוקת כמה הערב רב עלה איתם, דיברנו על זה בפרשת בשלח, יש אומרים נגד כל אחד מישראל 5 ערב רב, יש אומרים על כל אחד מישראל 50, יש אומר על כל ערב רב 500. עכשיו, כל אלה נכנסו בתוכנו, התערבבו בינינו. עכשיו, בן אדם יכול לחתן חס ושלום את הבן שלו עם ערב רבית. ערבית. מה הוא יעשה? או שאת הבת שלו עם איזה אחד מהסטרה דה ערב רב. מה אתה עושה? איך תדע מזה ערב רב לחתן את הילדים שלך? אז הגמרא מביאה מעשה מסכת ביתה דף למד בית. והגמרא מביאה שמה מעשה על רב עונה. שרב עונה הגיע פעם אחת לבבל. הגיע לשם... ולא היה לו כסף מסכם. אז הלך, אמר להם, אולי תלוו לי קצת כסף בלי ריבית. אסור להלוות עם ריבית. לגוי מותר עם ריבית. לנוכרי תשיך ולאחריך לא תשיך. אז בלי ריבית תביאו לי, תעשו לי טובה, תביאו לי כסף, אני אחזיר לכם קצת את מסחר, יעשה פה כסף, ואז אני חוזר לארץ ישראל. אמרו, לא, לא מביאים לך. אמר להם, טוב, אז אולי מתורת צדקה תביאו משהו על החשבון, לא מביאים לך. טוב, אז כוס מים, אפשר כוס מים, אני כבר, אני לאה מהדרך, עייף, תנו איזה מים, משהו, אמרו לו, צא בחוץ. אמר להם, מה? אלה? לאו מבני ישראל עתו, מערב רב כעתו, שאין להם רחמים, שעל ישראל כתוב ונתן לך רחמים וריחמך. מכאן למדנו שמי שיש לו רחמים על הבריות, סימן שהוא מעם ישראל. זה הסימן שלנו בשידוכים. איך אתה רוצה לדעת אם השידוך הוא טוב? מה שאומרת הגמרא במסכת יבמות דף ע"ט. יבמות ע"ט, 3 מידות באומה זו.
ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. ואם המשפחה של המשודח או המשודחת, וכל שכן המשודח עצמו, הוא ביישן, רחמן, גומל חסדים, צריך לבדוק אותו בישיבה, לבדוק אם הוא סתרה דקליפה, או שהוא יותר רך לבב, כמו שהזוהר כותב, ברשת שמות, בדף י' ב', הזוהר אומר שמה, ותפתח ותר את הילד, והנה נער בוכה, ותומר מילדי העברים הוא. שואל הזוהר, אבל היו שמה הרבה אומות במצרים, היו ספנישים, היו טורקים, היו אלג'זירים, היו אלקדיה, אלג'זירה, היו כל מיני. איך ותפתח ותר את הילד ותאמר מי ילדי העברים הוא? אמר הזוהר בחיינים. אתה רואה ותפתח ותראה, הנה נער בוכה, מי אלה הבחיינים? ותאמר מי ילדי העברים הוא. אם הוא בחיין, זה מי ילדי העברים. אז אתה רואה שלושה מידות באומה זו. אתה רוצה לדעת אם החבר שלך זה היה סיטרה דקדושה או לא? ביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. אלה השלושה דברים, ואז יש בזה מעלה גדולה לדעת. אז הנה, אתה רואה שיש לנו בערה של מרים, כל אחד בעננים, היו שבעה עננים, ספרתי לכם שישה. איך? ארבע מארבע רוחות, אחד שהם לא הלכו על אבנים, היו הולכים על ענן. אתם יודעים איזה הרגשה זאת? משהו. יש אומרים, בסוכות הושבתי את בני ישראל, מה זה הושבתי? הם לא היו הולכים בדרך בכלל. היו עומדים, כשהיה צריך לנסוע למסע הבא, היה ענן בא ברגליים שלהם, נגיד ככה היו עומדים, היה ענן בא ברגליים שלהם, דופק להם ככה ברגליים, היו נופלים על הענן מאחורה, וואי! איך, איך? משה, זה דפק להם ברגליים, לא בגב. זה תלוי, איפה זה? אז זה נתן להם ברגליים, וואי, היו עולים, זה נקרא בסוכות, הושבתי כמו אוטובוס, לא היו צריכים ללכת, היו יושבים, והעננים היו נוסעים אותם. תראה איזה מעלה, אז יש לנו שישה עננים, איפה השביעי? היה הולך דרך שלושת ימים לתור להם את הדרך, היה הולך הענן ומיישר את הדרך, מערים, מגבעות, במקום לרדת למטה, אפילו תראה, השתבח שמו איך ריחם על ישראל, היו שם גם זקנים, תאר לך, היו צריכים לרדת כל פעם את המשקעים, לעלות ערים, איפה היו? הענן היה מיישר להם את הדרך, אותו דבר בים סוף, שכשנקרא ים סוף כתוב שמה כפו תאומות בלב ים, מה זה כפו תאומות בלב ים? הים זה כמו קערה של מים, קערה ענקית וכל המים נמצאים וזה נראה כאילו זה בקו אחד עם היבשה. זה לא קו אחד, אם היה קו אחד כל המים היו יוצאים ליבשה. אלא יש קערה של מים. עכשיו כשנפתח הים, תחשבו קערה של מים, נפתח הים נקרא באמצע. צריך לרדת למטה לקערה. נכון? הרי נפתח הים לשתיים, צריך לרדת למטה. אמר הקדוש ברוך הוא, מסכנים עם ישראל, איך ירדו למטה עם העגלות, עם התינוקות, עם ה... זה לרידה למטה. מה עשה? גרם שיפתח הים רק החלק שהוא כנגד האדמה, אבל כל החלק, כל החצי חיוך הזה שנמצא בתוך הים, הכל קפה. ולכן כשהם הלכו, הם הלכו ישר, הם לא היו צריכים לרדת למטה. וזה מה שאמר, כפו תאומות בלב ים. מה זה כפו תאומות? כדי שיהיה להם דרך מישור ללכת, ולא דרך, אקלטון, שיצטרכו לרדת עד למטה. ועוד, שהרי אצל המצרים כשנכנסו לים, הים הפך להם על הגרקאית, והיו הסוסים משוקעים, הרגליים שלהם בבוץ. היה שם בוץ, אצל ישראל לא היה בוץ. היה הכל ישר, כמו במדבר, בעננים, אז הנה שבעה עננים. אז אני שואל, מלא שלושה מתנות טובות, קיבלנו בזכות שלושה אחים, מן באר ועננים, והעננים והמן והבאר, כל אחד נהנה ממנו לפי זכות נפשו. מה רצית, טעמת במן, מה רצית, טעמת בעננים, איזה טמפרטורה קיבלת בעננים, הכל מסודר. אבל אנחנו עושים חגיגה לזכר העננים. למה לזכר המן והבאר אין חג? אין חג. יש מי שאומר חג שבועות זה כנגד הבאר, למה חג המים? סתם משחק עם מים, זה שטות של מהקוראן הביאו את זה, אני לא יודע מאיפה הביאו את זה. אה? מהפוט... אה? איזה מצווה דאורייתא? מים בשבועות? מצווה דאורייתא? או ביצים בל"ג בעומר? אה. טוב, בכל מקרה, משה, אנחנו צריכים פעם לשבת לראות מאיפה אתה מביא את המנהגים האלה. זה נראה לי מהסיטרה דזה, הקליפה. לא, אין לי זמן בשבילך. אז עכשיו, מה שיצא, שאלה, למה אין חג לבאר וחג למן? אין. אז יש מי שאמר, המן זה שבועות. למה? מביאים שתי הלחם.
מה מביאים בחג השבועות לבית המקדש? שתי הלחם, רומז לשתי לוחות הברית, רומז למן שהיו אוכלים במדבר. אבל זה לא כתוב. מפורש בתורה שהסוכות זה על שם הסוכות שהושיב אותנו במדבר. אז בתורה, בפסוקים, לא פרפראות, אני גם יודע לעשות פרפראות. כתבתי ספר שלם פרפראות, אני לא מדבר על פרפראות. אני מדבר מה כתוב כאן. בפסוקי התורה כתוב שאנחנו חוגגים סוכות לרמוז על ענני הכבוד. בסוכות הושבתי את בני ישראל למען ידעו כי בסוכות הושבתי. אז הנה, זה מדובר פה על העננים, זה דאורייתא. אז למה התורה לא נתנה לנו חג על הבאר וחג על המן? יש מי שתראה, למה? כי הבאר והמן באו במריבה. מה הוצאת אותנו במדבר הזה למות אותי ואת מקנאי בצמה? ניתנה ראש נשוב המצרימה. אתם רואים? התלוננו על המים. מיד יבואו מראתה, ולא יכלו לשתות מים כי מרים הם. אז הורה לו עץ והמתיק את המים. אז זה בגלל שבא במריבה, קדוש ברוך הוא אמר, קחו, רק תעזבו אותי. לא תקבלו גם, לא תקבלו חג על זה. גם על האוכל הם רעבו, על המן הם גם רעבו. איפה כתוב? זכרנו! תשומים, תאבטיחים, תבשר, תחציר, תחצילים ותגושגושה, שאכלנו חינם במצרים. אז הם, הזוהר כותב, מה זה חינם? בלי לברך. לא היה להם כוח לברך על האוכל. תראה מה זה, עד איפה הם הגיעו. כמה נתן להם, הגיז להם את הסלב, פתח להם את הים, עשה להם 10 מכות, אפילו על ברכה לא רצו לברך. חינם, מה זה חינם? בלי לברך, כותב הזוהר. אז זה תראה איזה צער היה לקדוש ברוך הוא שהתלוננו על האוכל, התלוננו על המים, קחו תעזבו אותי. על עננים הם לא התלוננו על החום. לא אמרו, יואי, איזה חום פה כמו גיהנם, לאן הוצאת אותנו? אין את זה בתורה, תחפשו, אין. בגלל שלא התלוננו, על זה הם קיבלו חג סוכות, וכל השאר לא קיבלו חגים. זה הטעם. טעם שני, מן ובאר הוא היה חייב לתת לנו, השתבח שמו. מה אתה רוצה, שנמות במדבר, בצמה וברעב? אז הוא היה חייב לתת, אז הוא נתן. אז זה לא, אין בזה איזה ערך אורח פלאי. נכון? זה היה פלאי שהיה יורד כל יום טרי מהשמיים, אתה יודע איזה כיף זה? לעתיד לבוא, אומרת הגמרא שבת הפלמת, פיסת בר תיראה בארץ. אתה לא תצטרך לעבוד קשה. היום 10 מלאכות על הפת, דף עין ג' עמוד א' שבת, זורע, חורש, קוצר, מאמר, דייס, זורע, בורר, תוכן, מרקד, לשופה. לפי הירושלמי, מסכת שקלים דף י' ג', 15 מלאכות על הפת. אמר רבי חגי, הראשונים חרשו, זרו, ניגשו, כסחו, עדרו, קצרו, אמרו, דשו, זרו, ברור, תחנו, הרקידו, לשו, כתפו, עפו, ואנו, אין לנו אפילו פה לאכול. משה, תחזור על זה. לשו, עפו, תחנו, אכלו. כן. אז אלה, אתה רואה כמה עבודה יש על הפת. לעתיד לבוא, השתבח שמו לעד, אין יותר. אומרת הגמרא שבת למד עמוד ב', פיסת בר תיראה בארץ. אתה קם בבוקר, פותח את הדלת, יש לך כמה עצים. עץ עם פוקצ'ה, עץ עם ג'בטה, עץ עם בגט, עץ עם פיטה, חיטה מלאה, כוסמין, הכל יש שם, אתה הולך כותף, מביא לאשתך, הנה בבקשה, בוליסה, תכיני לנו ארוחת בוקר. ואתם חושבים טעם זה? טעם אמיתי! לא כמו היום שמביאים לכם לאכול הלחמים, שומר נפשו ירחק, כמה משפרי אפייה, כמה חומרים הם מכניסים בפנים. אף אחד שלא ייגע בלחמים האלה. ככל שהלחם יותר גדול, יותר סכנה לאכול אותו. מה זה? אנחנו עושים לבד לחם כוסמין בבית, יוצא לך כזה לחם. אז גם הוא תופח, הוא לא תופח הרבה כזה. איך יוצא? אתה הולך לכל מיני בתי קפה, לא נזכיר שמות, למה אנחנו מכירים גם כמה, אז לא נזכיר שמות. אתה הולך לבית הקפה, מעל הקופה, אתה הולך מזמין בקופה, אתה רואה שמה, יש להם לחמים, כל לחם גודל של מוקטעה. כזה גודל לחם. איך הגיע הלחם לכזה גודל? מה? מכניסים, מפוצצים אותו עם משפרי אפייה. כל מיני חומרים. אני שואל אתכם, עוגת הבית של החברה הידועה, איך היא עומדת חצי שנה, שנה על המדף ולא מקבלת עובש? מה אנחנו, כשאנחנו מכינים עוגה בבית, אחרי 3 ימים, אם זה לא במקרר, אתה רואה מולד, עובש כזה מלמעלה. איך זה מקבל ככה? איך זה חי, חיי מדף כאלה ארוכים? חומרים משמרים וצבעים, ומה לא מכניס? הכל חוץ מבריאות יש בעוגות האלה. מה אתה אוכל את זה? אני פעם הייתי פה, כשהייתי חייל, מזמן, לפני 80 שנה. הגעתי לכאן, שם היה, אני זוכר אותו, שיחיה, היה י' ז' תמוז, לא זוכר איזה צום היה, אז שם, מהצהריים, מ-2 כבר התחיל לקלף את האבטיחים.
עשה שמה את האבטיחים שלא קילף אותם, פתח עוגות, פתח זה. אני זוכר, התפללנו פה ערבית, ואנחנו משתחווים, אני עושה משתחווים, מסתכל אחורה, לא ראיתי כלב בבית כנסת. כולם יצאו בחוץ, עוד לא גמרו את העלינו לשבח, יצאו, גמרו את העוגות של שם, אני מסכם. זה שעתיים, שתיים בצהריים, שלוש, הוא רק מקלף. לא נודע כי באו אל קרבנה, עודו בכפו יבלעינה. אוכלים את העוגות האלה, העוגות האלה קוראים להם עוגות שתיים. למה? אחד נחנק, השני דופק לו על הגב. זה עוגות חנק, עדה. מי? ויש כאלה אוכלים אותם, יאי חבר'ה, יש שיעור ברכת המזון. כמה עוגות אתה אוכל? העוגות האלה לא בריאות, אתה רוצה תעשה בבית, לא רוצה, אל תאכל עוגות. כל העוגות האלה, הביסקוויטים, כל הדברים האלה מלאים בחומרים משמרים, בצבעים. אז מה זה הדבר הזה? לעתיד לבוא שהקדוש ברוך הוא מביא את הלחמים, פיסת בר, הכל כמו שצריך עם הסובין, עם המינרלים, הכל לכתחילה, לא צריך לשבור את הראש, ללכת לניצת הדובדמן, ללכת ל-BMD, ללכת לכל מיני מקומות, להביא משם דברים של בריאות. הכל יהיה בריאות. אז למה אין לנו באמת חג למן? למה אין חג למן? זה תוספת פלז'ר. איך אומרים באנגלית? פלז'ר. לחם, הוא היה חייב לתת לנו, אם לא היינו מתים במדבר. שתייה, אדם בלי מים מת. אבל עננים? אייר קונדישינר? אוטובוס שלוקח אותך? לדרוך על עננים? מה? עננים היו יורדים, מחפשים להם את הבגדים? כל זה פלז'ר. זה לא היה חייב. אז לא היה חייב. אז על זה עשו מסיבה, על זה עושים חג סוכות. לא עושים חג על המן והמים שהיה הכרח לתת לנו. עושים חג על משהו תוספת שהוא הביא לנו. מה, היה מחבש להם את הבגדים? אתם יודעים מה זה? אנשים היו אוכלים שם במדבר חילבה. תאר לך איזה אחד היה חושב על המן, חילבה. אכל חילבה. מה זה, איזה ריח. אמר לי איזה אחד, אמרתי לכם כמה פעמים, חילבה ראשי תיבות חייבים לשים במרק התימני. אמרתי לו, לא, חיל בראשי תיבות, חייבים לברוח בגלל הריח. יש אחד כזה, שבועיים לא יוצא לו מהבגדים, חיל בר. יש לי שכן אחד, הוא עובר במדרגות, אתה לא ראית אותו, רק אתה עובר אחריו, אתה יודע שהוא עבר. זה מהחיל בר שלהם. איך אמר איזה תימני אחד, הרב, אל תזלזל בתימנים. אמרתי לו, מה קרה, מה יש לנו, חס ושלום, אוהבים את כל ישראל אחים, מה אתה עכשיו? אומר לי, המלאכים שבאו אצל אברהם אבינו היו תימנים. אמרתי לו, איפה? לא היו תימנים. אומר לי, היו תימנים. אמרתי לו, איפה? הוא אומר, מה עשה להם לאכול? אמרתי לו, נו, מה עשה להם לאכול? אמר, אקחה לכם פת לחם וסעדו לבכם, פת ראשי תיבות, פיתה תימנית. אמרתי לו, ומה זה לחם? אמר לי, לחם ראשי תיבות, לחוח, חילבה, מרק. אמרתי לו, לא, הם היו עיראקים המלאכים. עושה לי, איפה היו עיראקים? אמרתי לו, עיראקים הם היו, פת ראשי תיבות, פלאוט ביט. אומר לי, ולחם? אמרתי לו, לחם, לחמג'ין, חריימה, מם מופלטה. אומר לי, אבל לחמג'ין, חריימה, מופלטה, זה לא של העיראקים. אמרתי לו, אנחנו לא גזענים, אנחנו אוכלים משל כולם, אין לנו בעיה. אין בעיה. תאר לך, הם היו במדבר עם הריחות אחד של השני. איך אפשר? יש לפעמים אחד, אתה לא יכול לעמוד לידו. יופי שתבל במקווה, אבל הבגדים מסריחים משנת קומו ותקומו. אתה לא יכול לעמוד לידו בתפילה. איזה ריח, או גל של ריחות באים עליך. יש אחד מרוב השורית שאכל בשבת וישמע אחריי כל רעש גדול. מה זה הולך שם? רחמיו על כל מעשיו. באתי עכשיו להתפלל בנחת. מה הולך כאן? רחמים. לכן, מביטול בית המדרש, אמרו חכמים, אם יש ריח רע, מותר לו להמשיך ללמוד תורה, לזה שיצא ממנו הריח, כיוון שאין בו ממשות שיפסיק בינתיים. מה אפשר לעשות? עד שאלך. עכשיו, לפי זה, תראה איזה פלז'ר נתן להם הקדוש ברוך הוא ששלח את העננים. מה נתן להם? העננים ירדו כי ייצאו להם את הבגדים, פס, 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 ספרי, בוסם, הכל, ניסימיאקי, אוגו בוס, שמות של מלאכי חבלה וטרולים. אז היה שמה, היה להם ריחות טובים, היו מבסוטים. ולכן על זה ראוי לחגוג סוכות. על המן והמים, לא כל כך רב, אליו אחי היינו צריכים לקבל ממנו אוכל. אז על זה לא ראוי לחגוג. תירוץ שלישי, כיוון שהערב רב לא נהנו מהמן, מהעננים, הם נהנו מהמן. אם לא היו מתים, אז המפרשים כתבו איך עם ישראל קיימו מצוות צדקה, הרי כולם היו עשירים. אני שבישראל היה נושא מסעות מביזת הים וביזת מצרים, 300 חמורים סודנים רק המפתחות לאוצרות. עשירים היו, אז אני צריך עכשיו להביא מתנות לאביונים.
אני צריך להביא עכשיו צדקה. כולם עשירים פה. כולם לקחו מביזת הים. למי אני אביא צדקה? היו עושים צדקה עם הערב רב. והיו מביאים לערב רב מתנות לאביונים, היו מביאים לערב רב צדקה, ובזה היו עושים מצוות צדקה. ולכן הערב רב לא נהנו מהמן והמים דיירקטלי. אגב, לא ישיר, אגב שישראל הוציאו להם מים, אגב שישראל הוציאו להם מן, מזה הם אכלו. אם לא, הם היו מתים, חבל לא מתו במדבר. אבל מה נעשה? זה מראתה השגחה עליונה להביא אותם עלינו כדי לברר בירורים עד סוף משיח צדקנו יבוא ויחלה את כולם. אז זה, מה נעשה? אז הם כן נהנו, אגב, באופן עקיף, מהמן ומהמים. אבל אף אחד מישראל לא הכניס אותם לעננים. למה? כי זה לא היה ברשות אף אחד. זה היה ברשות קודשה בריחו, והוא לא רצה שהם ייכנסו לעננים. אז כיוון שהעננים היו חדר איחוד של ישראל וקודשה בריחו בלבד, והזר הקרב יומת, אז על זה אנחנו חוגגים. אבל על מן ועל באר, כיוון שנהנו מזה גם אחרים, הערב רב, הרשעים, על זה לא חוגגים. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. מי שרוצה את ה-USB שלנו, עם 450 שעות תורה ויותר אולי, לא יודע כבר כמה הגיע לשם, נמצא אצל אהרון, וגם ספרים ודיסקים. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, חג שבועות שמח לכולם. רבי יחנן היום מן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות, צריכה לבחר חרבה להם תורה מצוות שמרה, אני הולך חפץ למעצית, כל יגדיל תורה ויעדים.